טוב, יש לנו יורי נגד אלמוג. ביי פורס, ביי אלון. אמיר. אלטמן. מה ככה? כמה יש לנו 10 צופים? אמור, למה אתה לא עושה טאמנלס? כי אין לי כוח. אני יודע שזה כאילו בעיקרון לא הרבה עבודה לעשות טאמנלס, אבל עם כל שאר הדברים שיש לי לעשות, זה וודים, שזה זה, זה פשוט תופס לי את כל היום, ואז אני לא עושה שום דבר אחר. אני יכול אולי, כן? להשקיע בזה, אבל תאמת, אין לי כוח. אוקיי, יורי ו... אני לא יודע מה קורה פה. אוקיי, משחקים. זה היה נראה קצת כמו בטן צ'ק, אבל... אוקיי. יורי שם לו קאונר. ג'בים, עוד שנייה פאקינג מת. אם הוא עושה את הדד טראפ, אוקיי, לא. סייד בי. או, ויש את הפוטסטול, דאונס... אוקיי, אין את ה... אין קונפירם. אוי ואבוי. אוקיי. זה קצת פריבילג'. ה-W4Yan זה כאילו הטאג של... חשבתי שזה וומבו, באמת. דוריה? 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 אין דוריה! What the fuck? למה אין דוריה? הנה הדוריה. תודה רבה. אוקיי, סבלנות פה סך הכל. אני קצת לא מסכים עם ההחלטה שלו להישאר פיירה. זה לא נראה כאילו זה החלטה טובה. הנה הוא מבין את זה גם, הוא מחליף. קצת לוחץ פה על יורי שנשאר בפינה, דווקא נוח ליורי בפינה. לא רואה סיבה. אוקיי, בסדר. יורי מת על זה, על דאבל ג'אב לתוך קומנד גראב, אבל למיטרה יש את הסייד בי שיכול עוד איכשהו להחזיר אותה, למרות שזה... או, נייס בקר, ממש בקר טוב. בקר טוב בחזרה, שני בקרים טובים, אחד אחרי השני, מה הסיכוי? אוקיי, הנה עכשיו אלמוג מתחיל... זאת האמת שאני חושב שמאוד מאוד קשה ללחוץ על קאזווה עם מיטרה. בגלל ש... אני מבין למה הוא נשאר פיירה, כן? זה הרבה פחות מפחיד לקחת את זה יותר סלואו כזה, לעשות את זה, אבל זאת בדיוק הבעיה. ברגע שאתה נכנס לקומבו עם מיטרה, אין לך איך לצאת מזה. שם קצת, תאמת שיורי פישל שם, אני הייתי בטוח שאני בטוח שהוא יכול לעשות משהו יותר טוב מזה. אוי, לא. אוי, אוקיי, בסדר, הוא יצליח איכשהו לצאת מזה. אנשים ישנים קצת על החזרה של כזה, הם לא... קצת ישנים על זה, יש לו המון מיקסאפ כאילו. הרבה יותר מיקסאפ ממה שאתה... ממה שאנשים חושבים. או, מת. לחש של ג'אב, 69%, funny number. בוא נראה אם אלמוג יכול לעשות עם זה משהו פה, אוקיי. טק צ'ייס. שוב, הוא מאוד מאוד נזהר, זה רואים בפרשר שלו שהוא מאוד נזהר עם איך שהוא עושה פרשר לקזויה. והנה, עלי שרף לתוך בקר, לא הורג אותו עדיין. איזה... וואו. איזה בולשיט. אני מצטער, זה קצת בולשיט. אוקיי, גיים 2, הם הולכים לסבך. תפסת אותו? מה? הוא שילם אבל, או שהוא משלם? אה, הוא בא לשלם? אוי ואבוי! אוקיי, SD ממש מצער מאלמוג, אני לא חושב ש... אני חושב שיהיה לו ממש קשה להחזיר את זה עכשיו. וזאת בדיוק הבעיה עם שאתה עושה פרשר עם מיטרה לקזויה, זה פשוט ברגע שהוא מצליח זה מפחיד, כי המכות שלך לא עושות... זה מפחיד כי... ברגע שהוא עושה לך איזשהו פרי או משהו כזה, מתחיל לך איזשהו קומבו,
לפחות פרייר ומיטרה יכולים לצאת, אוקיי, אוקיי, מוצא את הבקר. אוקיי, חושב גטאפ, אומייגאד, איך זה פספס, אני לא יודע, זה נראה כמו לא פרופייל. אני לא בטוח אם אלמוג יישאר איתה, אומייגאד, אוקיי, בסדר. דוריה. ועוד פעם, האמת שלפעמים הוא עושה את זה אפילו כשזה לא אופטימלי. אבל בסדר, כאילו, זה לא כאילו, זה אף פעם לא אופציה רעה, זה הקטע, זה פשוט לא תמיד האופציה הכי טובה. שזה פחות או יותר כל המהלכים של כזויה. הקטע הזה לפעמים, אם הוא מוביל עליך, הוא יכול לעשות את זה. אז שתי משחקים ליורי, אני לא רואה... את האמת היא שקצת קשה לראות אופק חיובי פה לאלמוג. יורי נראה קצת uncontested כרגע. עושים מענים, לאט לאט חברים. אוי, והנה הפלוטנה. הייתה לי הרגשה שהוא יחליף. גוטד סונג, והנה נר טריין. כבר הרבה יותר קל לו לעשות קומבוים לקזויה. קודם זה היה ממש נראה כאילו... כאילו הוא מפחד לעשות לו קומבו. כאילו... אני לא מאשים אותו. אומייגאד! זה היה כאילו... אומייגאד, דוד! אלמוג הסתכל עליו כאילו, לא יודע מה. אוקיי. אוקיי. אוקיי, דוד, תרגע, צ'יל, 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 צ'יל. בקר? אומייגאד, הוא החזיר לו ספייק, נייס, אוקיי. יש לנו פה, יש פה משחק. משחק הזה מרגיש הרבה יותר back and forth מהמשחקים הקודמים. והוא פספס את הג'אב הזה בגלל שהפלוטנה עשתה לא פרופייל. אני אוהב את המשחק הזה. המשחק הזה טוב. אין את הטק צ'ייס. לא יודע איך קוראים לזה, אבל לא אכפת לי. שט, אל תגיד לי איך קוראים לזה. מעניין, מעניין מאוד, מעניין מאוד. אוקיי. כן, אלמוג עושה עכשיו מיקסאפ הרבה יותר טוב. קצת מקשה על יורי, יורי חוזר, כן. תופס לו את הגטאפ, נדנטיל שוב. בקר, הוא רצה לעשות בקר, אבל האפר של קזויה מהיר וטירוף. אני לא יודע למה נתנו לו את האפר הזה, זה מטורף, והדאונבי הזה ייקח את זה. אוקיי, רגע, חשבתי שהוא יצליח את זה, לא, זה לא עובד על קזויה. ולא! אני לא מאמין לך. אני לא מאמין שהוא חזר את זה! ויורי מת? אני לא מאמין שהוא חזר את זה. הייתי בטוח שהוא מת. דוריה? ו... או, הוא הלך על משהו פנסי כזה, אינסטנט דאבל ג'פנר, וואטאבר. אוקיי. כן, הלך על ריד ממש חזק שם, אבל הוא יכול להרשות את זה לעצמו. הוא חוטף טיפה אחוזים, אבל לא משהו רציני. הוא הלך על הדאונבי בנחיתה. אוקיי, אלמוג מחפש פה את הבקר, הנה הבקר, ידעתי שהוא, היא עושה את זה. אפר, לא, הוא הלך על ריר. סייד בי ייקח את זה, נראה לי שהוא, אפר הזה...
אם הוא מצליח למצוא שם מאפר, זה לוקח את זה. יורי צריך למצוא את הדרך שלו החוצה, יש לו רייג' דרייב, הוא הולך לעשות אותו עכשיו. לא, הוא לא. אני בטוח שהוא עושה שם רייג' דרייב, והוא חוטף בקרים ודאונרים, והלך לו רייג' דרייב. עכשיו הוא צריך להסתמך רק על המובים של קזיו, אבל דן בזה ייקח את זה. ג'י ג'י, 3-0. מטורף. אני לא חושב שיורי הפסיד משחק עדיין. לא, הפסיד לפיקוטר במשחקים. בסדר, אבל מי זה פיקוטר? הוא רק סיד 4. טוב, עכשיו זה וומבו ו... רגע...